וזוהי שפה מתפתחת, זהו הראש. וזוהי פנייה ראשונה, זהו האור. בעין נפקחת, זוהי האם, טובה את הכל, והיא באה והולכת, שר ניסיון, וכשהיא מתכווצת, הוא רושם המון. זה המרכז, ואלה קצוות רחוקים, זהו הצומת, וזהו רמזור מהבהב, אלו פסים ושפת המדרכת, זוהי האם בתוך עגלת ילדים, והיא שרה וצוחקת שראשה נוטה אחור, ואת אבא מחפשת, ותכף הוא יחזור, ויש לו אהבה לתת, יש לו נחמה לתת, יש לה כוונה, יש לה לתת מתנה. והם באים והולכים, הולכים ושבים כמו מים רבים שלא יכבו. וואלה! מנפרד, רק כפיים ועם. זה היה ש... כן. אתה עומד, מוכן ל... לא סתם, מוכן לעמידה. אה, קראת שדר בעמידה? כן. אוקיי, חשבתי כבר הולך כאילו, תוכנן פה איזה משהו. לא, נפתיע אותך עוד מעט, נראה אולי. כן? בוא נראה, כן. תראה מה, אינון סוף, פיו פנסארה, ננן תלטרו קייטה, מי סולו אינמורטו דיטה, e adesso non so ne por io cosa fare il giorno avevo perché una notte ti vengo a cercare. זה לא היה מדויק, אבל זה... אבל? זה הראש, זהו...